שלום, שמי גילי שלזינגר, אני סמנכ"ל השיווק של קבוצת וואן אחד. וואן אחד היא חברת ה-IT השלישית בגודלה בישראל. עם MSM אנחנו עובדים בערך ממש מההתחלה. השם וואן אחד הוא חלק מהעבודה עם חברת MSM. בשנים האחרונות MSM ומירי נרתמו לסייע לנו במוצר הדגל של וואן, שזה מוצר ה-ERP שלנו, בשמו וואן ויו. בשני כנסים מרכזיים, כנס ההשקה שלו הראשוני בסינים עשיתי בראשון שנעשה לפני 3 שנים, ולאחרונה כנס של וואן ויו שנעשה באבניו. מירי כמובן גם עזרה לנו בתכנון, גם ברישום, גם בתקציב שלו, גם בספקים, וכמובן בנראות של הכנס והתכנים. מי שבא לאבניו וראה את הכנס אמר שהוא בחיים לא ראה ככה את האבניו מבחינת הראש והנראות והוויזואליות של המקום, אלופים, פשוט אלופים. אני יכולה להגיד שזה לא רק עבודה עם ספק, זה עבודה עם חברים. שאני יודעת שבאמצע הלילה משהו מציק או אני רוצה רעיון, אז לא עושים חשבון בכלל. מירי, מוניקה, פשוט נמצאים שם תמיד, לכל שאלה, כל ייעוץ, כל דבר שהוא. בשוטף, מירי מסייעת לנו בהפקת העיתון הניווני של וואן, ברעיון, בתוכן, בעריכת הכתבות, ובעצם עוזרת לנו באמת להיות נאמבר וואן.